אז ערב מצוין לכולם, אנחנו היום בהרצאה סופר חשובה לכל גם עסק וגם נכנסים וגם כל סטארט-אפ עם זאב אפריאט, גילוי נאות, יש לנו כברת דרך. למה אני לא שומעת כלום? כי לא מדברים בינתיים? גולדי, את צריכה לבדוק את אצלך, אנחנו כן מדברים. אוקיי, אז כמו שאמרתי גילוי נאות, יש לי היכרות בעבודה, רק תשימו במיוט כולכם, עבודה משותפת עם זאב, ולכן היה חשוב לי שתחשפו אליו ותחשפו לידע שלו ולניסיון רב השנים שלו בכל הנושא של שווקים בינלאומיים. אז ההרצאה היא עד 9:30, זאב תחליט איך אתה רוצה לעשות אותה, אם אתה רוצה ש... תוך כדי הם יתקשרו איתך, או שאתה מעדיף להעביר את התוכן, ואז אחר כך זמן לשאלות, איך שנוח לך, בכל אופן אתם תמיד מוזמנים לכתוב בצ'אט, אם אתם ככה לא רוצים להפריע לרצף, ואחר כך נפנה את זאב לצ'אט, ולראות איזשהו שאלות שכתבתם, או שאתם רוצים לשים את הפרטים שלכם, וכו', כמובן שכל הפרטים של זאב אחר כך נעביר לכם אותם, אז זאב, ידידי, הבמה שלך. ערב טוב לכולם. אז כן, אתם יכולים לשאול שאלות ברצף, ובכל אופן בסוף יהיה לכם קצת זמן, גם אם נשאר, לשאול שאלות, איך שאתם רוצים בעצם. נכון שלפעמים יש שאלות שעונים ברצף אחרי זה, דרך מה שמסבירים, אבל ננסה לראות אם השאלות לא יותר מדי ארוכות, ואז נחליט איך אנחנו מתקדמים. אז קודם כל תודה רבה לכם שאתם מקבלים אותי היום, תודה לך נתי. זאת ההרצאה הראשונה שלי בעברית, בדרך כלל אני עושה את זה או בצרפתית או באנגלית, אז תסלחו לי. אפילו אם אני מדבר עברית נראה שוטפת, לפעמים חסר לי מילים. אז בואו נתחיל. אז קודם כל תודה לצוות של אבנצ'ר ולנתי שאתם מקבלים אותי פה היום. באתי לדבר איתכם על פיתוח עסקי בינלאומי שהוא באמת מאוד חשוב לחברה שלכם כדי לתמוך בצורה פרואקטיבית בהצלחות שתפגשו לאורך הדרך. אתן לכם כלים כדי להגיע מוכנים ולהצליח בשיווק המוצר במקומות שאתם מעוניינים לכבוש אותם. רוב הסטארט-אפים דואגים ל-CTO ולצוות בעל ידע בטכנולוגיות שונות, אבל לעתים קרובות חושבים שבגלל שהמוצר שלהם מגניב, הם לא צריכים לשווק אותו בצורה מקצועית. מה שגורם להם רוב הזמן בשלב גיוס הכספים להיות בפנצ'ר, ולגרום למיזם הנהדר שלהם ליפול. אז הכרתי סטארט-אפ בתחום המים שהצליחה לגייס בפעם הראשונה $800,000, ובפעם השנייה $1,200,000, וכן, הם חשבו שזהו, הם יודעים איך לשווק את המוצר שלהם ולגייס כספים. הם גייסו אנשי מקצוע ומשרדים וכולי, וקנו ציוד ומחשבים, הם היו בערך 40 איש. ובעצם, בזמן מסוים, הם הבינו שהם לא מצליחים לגייס עוד כסף, בלוח הזמנים הרלוונטי כמובן, ונאלצו לסגור את המיזם שהיה מאוד מבטיח להצלחה. הכרתי עוד חברה אחרת שכבר הייתה קיימת, שהייתה מאוד מצליחה בישראל ובסינגפור, וניסתה להעתיק את המודל שלה לאירופה. הם השקיעו המון משאבים כלכליים, אך לא הצליחו להקים מנגנון עסקי רווחי. וזאת בגלל הפערים ההבנתיים בלהתמודד עם השוק של עם השווקים המיועדים. אז כפי שאמרתי לכם, אני זאב אפריאט, אני עזבתי את ישראל כשהייתי בן 15, חזרתי לפני 3 שנים, חייתי במשך 32 שנים בניס ובמונקו, בצרפת. למדתי, אני הנדסאי באלקטרוניקה ואלקטרומכניקה, וגם למדתי מנהל עסקים. היה לי משרדי תיווך בריביירה הצרפתית ובמונקו, הייתי גם קבלן בניין ומתמחה בשחזור בניינים שמורים. היה לי משרדי מכירות והשכרת יכטות יוקרתיות במונקו, משרד יבוא שהיה עושה יבוא יצוא, בחומרי בניין, ציוד בנייה ועיצוב פנים, וניהלתי, הייתי מנהל פיתוח עסקי של חברת לוטן סקיוריטי, זאת חברה גלובלית שעוסקת בהומלנד סקיוריטי.
כעת אני מנכ"ל לחברת ייעוץ עסקי בהייטק וביטחון פנים צבאי, וגם ממנכ"ל חברה של פינטק, איפה שאנחנו מציעים פתרונות טכנולוגיות בייחוד לאפריקה. אז בואו נתחיל, מה אני אדבר איתכם היום? אני אדבר על ניצול הזדמנויות, על הנתונים של הייצוא הישראלי, זה מעניין להבין כמה הפוטנציאל הוא גדול, בגלל זה לקחתי אותם, ויש גם ניהול תהליך הייצוא מהאסטרטגיה למחירות, וגם כמה כלים לסיוע ליצואן, ותרבות עסקית כמה, תרבות פה היא מאוד חשובה כשיוצאים לחו"ל. אז בואו נדבר על לדעת איך לנצל הזדמנויות. אחד המאפיינים העיקריים הוא ניצול ההזדמנויות העסקיות. הצורה הראשונה היא אכן פגישות, אני פוגש מישהו וכאשר אני פוגש אותו קורה משהו. פה נוצר חלל הזדמנויות שהוא לא היה לי לפני 10 דקות. ההזדמנויות מתבטאות בצורה של מידע, רוב הזמן, מודיעין שאני אקלוט ומתחבר עם הרעיונות שלי בזמן אמת, והמידע הזה פותח לי מספר אפשרויות. הצורה השלישית היא ביצוע של החלטה שנלקחה במקום אחר, שנעשתה באופן מיידי, זאת אומרת לדוגמה מישהו שלקח החלטה במקום אחר של החברה וזה מייצר לי בצורה רצויה או לא, מצב שאני יכול לבצע פעולה חדשה שיכולתי לבצע לפני. זה ממש ספונטני כשמגיעים לנו ככה הזדמנויות לפנים. אני עובר קצת על כל השלבים בשביל לתת לכם קצת טעימה מכל דבר, אבל כמובן שכל סלייד כזה זו תורה בפני עצמה. בואו נדבר על הזדמנויות והיתרונות שאנחנו יכולים לפתח. אז פיתוח שווקים בינלאומיים עומד בכל מיני היבטים. כפי שאתם יודעים, השוק הישראלי קטן, אין המון ליקוחות בארץ, אז הוא טוב לפיילוטים רוב הזמן. התרחבות החברה לשווקים בינלאומיים נותן לנו הזדמנות לצמוח ולהרחיב אותה לאופקים חדשים. זאת הזדמנות קונקרטית לעשות גלובליזציה ולהפחית מכסים וחסמים. מכסים אני מקווה למכס. אנחנו עושים זאת דרך שיפור היכולות שלנו בתחרויות ובפריון של החברה שלנו, כדי להגיע למוצר ברמה בינלאומית. שאנחנו עומדים מול אתגרים כמו שיפור איכות המוצר, כדי להגיע בצורה הכי טובה ללקוח קצה שלנו. פיתוח החברה בהיבט הבינלאומי נותן לנו את הפתרון לפזר את הסיכונים. כי אנחנו נמצאים על יותר שווקים, ואם שוק אחד לא מספיק רווחי, אז בעצם אנחנו נוכל לספק את ההכנסות הנחוצות לצמיחה בשוק אחר. רוב הזמן יש לנו עודף כושר, למה אנחנו מוכשרים ובארץ זה קטן, אז יש לנו את זה, אז שאנחנו יכולים להשתמש בו לשווקים חדשים, מה שאומר שזה מאפשר לנו דפוקה יותר טובה לחברה. גישה לשירותים חדשים בחוץ לארץ מאפשרת לנו למנף את הידע שלנו, וגם את הטכנולוגיה, וזה תורם לצמיחה של החברה, ומאפשר לה מצוינות מול המתחרים. זה מאוד חשוב, הישראלים מאוד טובים בזה. פתיחת השוק לאופקים חדשים נותנת את האפשרות להתמודד עם העונתיות גם בביקוש. אכן, כששוק אחד לא מניב מספיק, אנחנו יכולים לפתח את השוק האחר יותר רלוונטי. זה קורה המון פעמים. לפנות לשווקים בינלאומיים דורש ממנו, וזה אני יכול להגיד לכם, זה קרה לי המון פעמים, איכות ברמה מאוד גבוהה, כדי שנהיה מסוגלים לעמוד בתחרות של השוק המקומי, וזאת אחרי חקר שוק היעד בכל ההיבטים הנחוצים. כשאנחנו מחליטים ללכת לשווקים בינלאומיים, עלינו להבין שיש סיכונים לפנינו, ולכן אנחנו צריכים לערוך סקר סיכונים. זה מאוד חשוב, בשביל להבין מה יקרה לנו במשך השנה הראשונה בייחוד. אז רוצים לקחת בחשבון את ההיבטים הפיננסיים, כמובן המשפטיים, שרוב הזמן הם שונים לפי המדינות, ההשקעות שנצטרך לעשות, אשראי, כלומר לפעמים יש לנו את הפיק לכיוון למטה, אז אנחנו גם צריכים לפעמים גם אשראי, את ההיבטים הפוליטיים, זה משנה באיזו מדינה אנחנו הולכים לעבוד, שערי החליפין, למה אנחנו לא באירופה, אנחנו עם השקל שהוא מאוד חזק, אבל לפעמים זה גם מפריע, בייחוד לייצוא. אם יש הובלה, זה קורה לפעמים, יש מוצרים שהם בארדוור, אני לא יודע אם יש לכם, אז יש גם פה ענייני הובלה ולוגיסטיקה, ולא לשכוח את פערי התרבות, שמה שקורה בארץ לא תמיד קורה באותה צורה בחו"ל. פה הבאתי לכם כמה נתונים של היבוא והייצוא הישראלי, בשביל
תבינו כמה הפוטנציאל שלנו טוב בחו"ל, וכמה אנחנו יכולים להיות רווחיים יותר בחו"ל מאשר בארץ. זה לא אומר שבארץ אי אפשר, אבל יותר קל בחו"ל לדעתי. אז בטבלה למעלה ימינה, אתם יכולים לראות שב-2019 ישראל הייתה במקום השלישי בשכר עולמי בייצוא שירותים עסקיים. זה אומר שאנחנו יודעים לעשות את העבודה וזה טוב. במחצית הראשונה של שנת 2021 יצוא ההייטק הישראלי הסתכם ב-54 מיליארד דולר. תארו לעצמכם. מסך הכל של הייצוא הישראלי. אכן הגדלנו אותו ב-7%, שזה יפה עם הקורונה. לעומת זאת ב-2019, אפילו עם הקורונה שמראה ביקוש אמיתי להייטק ישראלי בעולם, היינו קצת יותר נמוכים. ביבוא והייצוא של הסחורות, השוק הראשון שלנו הוא אירופה, וצריך לדעת את זה למה רובנו מסתכלים לכיוון ארצות הברית, שזה שוק מאוד מעניין, אבל אירופה הם יודעים לקנות יפה מהישראלים, וזה טוב לחשוב עליהם. טוב, יש פה עוד כל מיני סממנים שאני אוכל לתת לכם את המצגת הזאת אם אתם רוצים, שתראו כמה זה מעניין, יש ירידה במוצרי התיירות והתחבורה ומוצרי הצריכה, אבל לעומת זאת המגזר הטכנולוגי חווה צמיחה, השירותים העסקיים וכו', ואנחנו מהווים בכל זאת 37% מהשוק, שברוב מדינות ה-OECD זה רק 15%. אז חשוב להבין שיש פה משהו שזה ממש חומר גלם ישראלי שנמכר יפה בעולם. פה אני רוצה לדבר לכם על המותג שהוא כחול לבן. ישראל היא מותג. היום ישראל כשאומרים כחול לבן זה מאוד מוכר. תדעו לכם שיש אפילו חברות צרפתיות שאני מכיר שפותחות בארץ משרד בעולם ההייטק רק בשביל להגיד אנחנו כחול לבן. למה הם מגייסים בצורה הזאת הרבה יותר בקלות כסף. אז שתדעו שזה יתרון גדול שאתם יכולים גם להשתמש בו, ובעצם אנחנו מסמלים קריטריונים של מצוינות, של יכולת לחשוב מחוץ לקופסה, ולמצוא פתרונות שאחרים לא יודעים לייצר. וזה עובר דרך חדשנות טכנולוגית וידע. זה בדרך כלל המסר שאנחנו צריכים להעביר בשווקים שלהם אנחנו פונים. טוב, פה אנחנו מגיעים קצת לגרעין של השיווק הבינלאומי. שוב, כל אחת מהשורות האלה זה וובינר אחד. אנחנו נעבור על זה מהר, אבל עד שיהיה לכם קצת את הרעיון הגדול, איך עושים בשיווק עסקי בינלאומי. אז לפניכם משפך שיווקי שיעזור לכם לקחת החלטות והנקודות שעלינו לקחת בחשבון. אז הראשון הוא הניתוח שוק, זה מאוד חשוב, לנתח את השוק שלנו, להבין מה קורה שם. השני הוא שיטת הסווט, אבל שוב, הסווט שאתם עשיתם לארץ הוא לא אותו סווט שאתם עושים לחו"ל, אז אתם צריכים שוב לעשות את הסווט. אני מקווה שאתם יודעים מה זה סווט, בעצם הסווט זאת שיטה שנותנת לנו מפה מדויקת בזמן אמת של החברה, שבעצם היא מה כוחותינו, מה חולשותינו, מה ההזדמנויות שלנו, ומה האיומים, שזה בעצם strength, weakness, opportunity ו-treats. זה מאוד חשוב, למה זה ייתן לנו קצת להבין איפה אנחנו נמצאים מול האחרים וכו'. תמיל המיקס מרקטינג גם מאוד חשוב. מה זה התמיל מיקס מרקטינג? זאת שיטת מרקטינג שעובדת על ה-7P, קוראים זה, the 7P, שהיא בעצם גם צורה שנותנת לנו את ה-go-to-action בצורה ברורה ובאסטרטגיית מרקטינג נכונה, איך לפעול, שבעצם זה אומר product, price, promotion, place, people, process and physical evidence. זה גם נקודה מאוד מאוד חשובה. התמחיר, לחשב את העלויות הישירות והעקיפות כדי לקבל תמונה נכונה של צורת השיווק הכי רלוונטית. אבל שוב, אנחנו במדינה חדשה, צריך לחשוב על זה. פרופיל הלקוחות, מהי הפרופיל של הלקוחות שלהם, לאפיין את הפרסונה שלה אנחנו הולכים לפנות. שיטות ואסטרטגיה שיווקית הם חלק מאוד חשוב שבו רוב המשתנים נמצאים ובה מתאימים את השיטות ואת האסטרטגיה השיווקית, כמו מודיעין עסקי, מינוף קשרים, בניית רשת שיווקית מיועדת ועוד כמה. המתחרים,
המתחרים, תדעו לכם, יש משהו שאני תמיד מסביר, זה ידע זה כוח. להכיר את המתחרים שלנו ואת המוצרים שהם מציעים, נותן לנו את היכולת לכוון את החברה, ולהציע מוצר בעל ערך מוסף ייחודי. ופה צריך לקחת את הזמן ולהבין מה הם מציעים, ואיך אנחנו באים בצורה שאנחנו מביאים added value לשוק. הצ'אנלים, הערכה של הערוצים הנכונים כדי להגיע לקהל היעד ולקוחות קצה בחול, נותן לנו את האפשרות להקל על הפרוסס. זאת אומרת שבמקום עכשיו ללכת לאיזו מדינה, ולהקים את הכל מחדש מאפס, עדיף לעשות שיתוף פעולה עם ערוצים קיימים, מאשר לחדור לשווקים בצורה מהירה ואסרטיבית. סליחה, בשביל להגיע בצורה מהירה ואסרטיבית. למה אם לא יהיה לנו מאוד קשה? זה מאוד חשוב, למה רוב הזמן אנחנו מגיעים, אנחנו אומרים לא, אנחנו נלך בעצמנו, נעשה את זה, עדיף למצוא את הפרטנרים הנכונים, לעבוד איתם, ואז יש להם כבר את כל הצינורות, ופשוט לדחוף את המוצר שלנו, והוא יגיע ליעד הנכון. תקציב הפעילות החדשה, צריך להתחשב בצורה רחבה בכל ההיבטים הכלכליים, כדי לבנות תוכנית עסקית שתעבוד לאורך זמן. זה גם מאוד חשוב, לא להיות יותר מדי אופטימיסטי. תחזית המחירון, מחזון שעלינו לקחת בחשבון בשוק המקומי, תמיד להיות גם פה פסימיסטים, וכמובן עם תוכנית שנותנת תחזיות לטווח קצר, ממוצע וארוך טווח. זה גם נקודה שהיא מאוד חשוב. טוב, אז איפה מתחילים? הסברתי לכם דברים מאוד, בוא נגיד, תיאורטיים, אבל איך עושים את זה בתכלס? אז הנה, אז ניסיתי לעשות לכם את זה פשוט. אז יש לנו שלוש נקודות פה. יש לנו, כאן אנחנו מגיעים להתחלה הפרקטית של הפיתוח בעצם, של השוק בינלאומי, שבעצם מסתכם במימון תקציב, בדיקת השוק ואיתור שותפים. זאת עבודת השטח של הכנת הפיתוח בעצם. אז מימון התקציב זאת נקודה שנוגעת בנושא רגיש, מפני שפה אנחנו מבינים כמה כל המערכת תעלה לנו לפני שנקבל שקל בחזרה, או יורו, או דולר. אנחנו צריכים להיות פסימיסטים במספרים כדי למצוא את עצמנו, לא למצוא את עצמנו בבעיה תקציבית לקראת סוף השנה או סוף העידן שהחלטנו, בייחוד בשנה הראשונה. השני הוא בדיקת השוק על ידי רודשואו. רוב הזמן אני מציע לעשות זאת עם חברה מקומית כדי להיות יותר יעיל באיסוף המידע. זאת אומרת, לארגן סבב, כתבתי את זה, לארגן לכם סבב הצגת המוצר בכמה ערים של השוק יעד, כדי לקבל משוב, ואם יש צורך, לכוון את המוצר קצת יותר, לעשות אותו מיני פיבוט כזה, לשוק שאנחנו מתכוונים להגיע. שלישי הוא איתור השותפים. פה עלינו להשתמש בייעוץ שמכיר את השטח, בייעוץ שמכיר את השטח, או, אז זה, לא יכול, זה יכול להיות גם ייעוץ שהוא לא מקצועי, אבל מישהו שמכיר את השטח בתחום שלכם. ולמה הוא מבפנים יוכל בצורה יחסית קלה לאתר לנו את הפרטנרים הנכונים ואת האופורטוניטיז. פה לקחתי לכם כמה נקודות שהן הן עוזרות לניהול תהליך הייצוא שלכם, של המוצר, שבעצם זה התערוכות. תערוכות מקצועיות זה מאוד חשוב, למה פה אתם תכירו אנשים באותו תחום, צריך לארגן לפחות שלושה בשנה, בשביל לדעת קצת מה קורה בעולם עם המוצר שלכם. אם אתם רוצים כמובן לעבוד נגיד באירופה, אז תלכו על תערוכות באירופה. אם זה באסיה, אז אותו דבר, או בארצות הברית. השיווק הדיגיטלי, זה כמובן, אתם יודעים למה, למה צריך להכיר אתכם ולשווק את המוצר שלכם, את הפרודוקט, יעזור לכם לעשות שבסוף יכירו אתכם. ניהול תהליך המחירות, הפרוסלינג, להתאים את הנרטיב כמובן למדינה, למה אנחנו לא מדברים באותה צורה באנגליה, כשנדבר בצרפת או שנדבר בגרמניה, ולשקף את המטרות של הפיתוח העסקי ולארגן משפחי מחירה יעילים, זה מאוד חשוב. בניית ערוצי ההפצה במערכות שיווק, כפי שאמרנו, למצוא ערוצים שיכולים לעזור לנו למכור בשטח את המוצר שלנו, לא צריך להקים את כל זה מחדש, זה ייקח זמן וכסף. ויצירת קשרים, אז זה מאוד חשוב, הנטוורקינג, שמירה על כל הקשרים שכבר יש לנו, ופיתוח של רשת קשרים שתאפשר לנו התפתחות יעילה בתחום.
היצירה של קבוצות כאלה הם וקטור בשביל לעזור לנו אחרי זה למצוא עוד אנשים שייצגו טוב את המוצר שלנו, גם חשוב. בעצם זה כל האלמנטים האלה ביחד שנותנים לנו בצורה ממש, אני אגיד שזה פורמולה של מצליח, של להגיע ולהגיד אני מתחיל לחדור לשוק ומתחיל לקבל אחרי שנה, בדרך כלל זה שנה, מחירות, מחירות טובות, מחירות שעומדות על רגליהן. טוב, פה רציתי לדבר לכם על משהו שתמיד השאלה היא איפה אני מתחיל, באיזה מדינה אני צריך להתחיל, איך אני עושה, מה הכי טוב לי להתחיל, איפה, בארצות הברית, באסיה, ברוסיה, בדרום אמריקה, באירופה, במדינה מסוימת, איך אני עושה בשביל לעשות את זה. אז בוא נגיד שהמיקום הראשון שלנו בפיתוח עסקי, אני תמיד אומר את זה בינלאומי, תמיד צריך להתחיל במקום איפה שהכי נוח לנו. אז אני לא יודע אם נגיד הכרתם אנשים מעניינים באנגליה, אז תתחילו באנגליה, זה בצרפת, תתחילו שם. ואחרי זה צריך לנוע לשווקים יותר מאתגרים, גם הפעם אחת שעשיתם את ההצלחה הראשונה, זה הרבה יותר קל, זה נותן לכם גם את הכוח כספי בשביל להמשיך הלאה. ורוב הזמן אתם פחות בהתאמה, למה כבר עשיתם, בוא נגיד, את הכי קשה על המדינה הראשונה. אז פה אנחנו מגיעים בעצם ממש לעצם העניין, למה מה שקורה זה רוב הזמן שיש פה אי הבנה תרבותית, שהיא נורמלית, היום אנחנו חיים בעולם גלובלי, ואנחנו מדברים עם אנשים שבאים מתרבויות ושפות לגמרי אחרות, ואנחנו כל הזמן צריכים לשמור את זה במוח שלנו, להגיד, אוקיי, האיש שמולנו, הוא לא מדבר אולי באותה תרבות כמו שלנו, ומה שנגיד, אולי ירגיש את זה אחרת. רוב הזמן זאת הבטן הקרה של הישראלים. אני רוצה להגיד את זה, אבל זה מה שאני מחוויתי פה. אני מייצג כמה חברות ישראליות בחול, וזה פה שרוב הזמן אנחנו חוטים. בישראל אנחנו נוטים לחשוב שאנחנו אמיצים, וזה מספיק כדי לעשות עסקים בחול. לא מעט חברות ישראליות שמהרו ללכת לפגישות בחול אחרי כנס בינלאומי, ולא הבינו למה זה לא עובד, ולא היה המשכיות. כל תרבות והקודים שלה, עריכה נכונה לפגישות עם אנשים שיכולים ללמד אותנו על התרבות של הלקוחות יעד שלנו, תיתן לנו הרבה יותר תוצאות. כעיקרון, קחו את הנקודה הזאת לתשומת לבכם, איך שאנחנו מבטאים חושבים ומתנהגים בארץ, לא קשור למה שיכולים להבין, במדינות אחרות. זה מאוד חשוב, למה הקודים הם לגמרי אחרים. פה אני רוצה לדבר לכם על אינטליגנציה תרבותית, שזה משהו שרוב הזמן אנחנו חושבים שזה שולי, אבל במדינות נגיד אירופה, אם אנחנו לא יודעים לפענח את הקודים שלהם, יהיה לנו מאוד קשה להיכנס לו. לשווקים שלהם. בעצם מה זה אינטליגנציה תרבותית? זה, באנגלית זה בא מהמילה culture quotient, מצליחה. היא חלק חיוני בייחוד בעולם הגלובלי של היום, של הבינה מלאכותית, של המשין לרנינג והחדשנות. זוהי היכולת להתייחס ולעבוד ביעילות עם אנשים מרקע תרבותי שונה. והיא חורגת מהמושגים הקיימים של רגישות ומודעות תרבותית. בעזרת מודיעין תרבותי תדעו להשתמש אסטרטגית בהבדלים התרבותיים כדי להמציא פתרונות חדשים וחדשניים יותר. במצבים מגוונים מבחינה תרבותית. אז זה חוזה כל מיני דברים, התאמה אישית וכושר הסתגלות, שיפוט וקבלת החלטות, יעילות במסע ומתן, אמון, שיתוף לרעיונות וחדשנות, למה שמרגישים שאנשים אמון מבינים אתכם וכולם מבינים אחד את השני, זה גורם לאמון. יעילות מנהיגותית, כלומר, תארו לעצמכם שאתם לוקחים עובדים באיזו מדינה שמדברים שפה אחרת ותרבות אחרת, אם אתם תבינו אותם, הם יהיו לכם הרבה יותר יעילים. בסוף, כל זה מביא לרווחיות וכלכלה עסקית מעניינת. אז הנה, זה קצת מה שהישראלים רואים בעולם. אז אתם רואים? הם רואים קצת את העולם ככה. זאת אומרת, ישראל באמצע,
ארצות הברית ממול, מאוד יפה כזאת. מרץ ונפצון קצת יותר רחוק, גם ג'ופיטר, איראן ככוכב לכת. וזהו, נכון שרוב הזמן ככה אנחנו מסתכלים על העולם, אבל לא ככה רואים אותם, שתדעו לכם. לקחת לכם גם דוגמה של איך האמריקאים רואים טוב. למה גם הם יש להם את הקטע שלהם, פה אתם יכולים לראות שהם רואים את אפריקה כמו מקום עני ואיפה שיש רק מדבר, צרפת זה רק תה ובגט, ואני מבטיח לכם שיש עוד המון דברים טעימים שם. דרום אמריקה שהם כולם לטינוס ולא שווה להם, והרוסים הם עוד קומוניסטים והם מילים וודקה ואוהבים אדידס. זה כל אחד והשקיפות שלו, זה מה שאני רוצה להגיד לכם, כל אחד משקיף על העולם בצורה שלו. אז חלק מהתרבות העסקית וניהול הפרוסס העסקי במדינת יעד הוא איך עובדים בשטח. קודם כל יש את השאלה הראשונה, איפה עושים עסקים במדינה? עלינו לעשות בדיקה על הרקע ולהשתמש במודיעין העסקי ולפעול לפי המלצות, מפה אנחנו יכולים להתקדם, זה מאוד חשוב. למה? אנחנו מגיעים, אנחנו לא יודעים מי נגד מי, עם האנשים שלפנינו הם אמינים, עם החברות שהן עומדות לפנינו בסדר, צריך לעשות קצת בדיקות ולהיות בטוחים שהכל בסדר פה. אחרי זה אנחנו מגיעים עם מי עושים עסקים. אז חשיבה על הצוות והשחקנים המיועדים עוזרת לנו איך לאתר את הערוצים המתאימים ולבחור את הפרטנרים הנכונים. מאוד חשוב. למה אם אתם לא בוחרים אותו טוב, הכסף שלכם הלך לפח. אז קחו את הזמן, תבחרו אותו כמו שצריך, תיקחו ייעוץ עם אנשים שמכירים את המקום, שמכירים את האנשים, וזה גם מאוד יעזור לכם, למה לפעמים הם יודעים דברים שלא כתוב בגוגל, ולא כתוב בכל מיני מחזורים שהם מראים וכו'. אחרי זה יש את הבחירת השותף העסקי, שיעזור לנו לחתור לשוק המקומי, כי הוא מכיר אותו היטב. ובסוף עלינו להגיע ערוכים, ולכן, להכין את הנושאים והמשימות והתפקידים של כל אחד כדי לנהל את הפגישה בצורה אפקטיבית. מה זה אומר? זה אומר שרוב הזמן אני ראיתי כשבאנו לכל מיני פגישות כאלה עם פרטנרים פוטנציאליים, אז אנחנו יושבים וכאילו אומרים לו, אוקיי, מה אתה יכול להציע לנו, איך אנחנו יכולים לעבוד ביחד? אז זאת גישה, אבל היא גישה קצת לדעתי קשה, למה? השני לא יודע בדיוק מה אנחנו רוצים ממנו. אז אם אנחנו מגיעים ערוכים ועם יעדים שאנחנו כבר אמרנו לעצמנו, זה מה שאנחנו רוצים, ואנחנו קצת עשינו את כל העבודה שאמרתי לפני זה, אז זה ייתן לנו גם את האפשרות לתת לשותף שהחלטנו לעבוד איתו, לפרטנר הזה, לדעת איך אנחנו רוצים ולאן אנחנו, ואיך להגיע לשם. זה גם נקודה מאוד חשובה. טוב, פה לקחתי כמה כלי סיוע ליצואנים, זאת אומרת לחברות שרוצות לצאת מישראל, איפה שיש גם אימון, גם הענקים שאתם יכולים לקבל. אז אני משער שאת מורף אתם מכירים, לחברות לעסקים קטנים ובינוניים, במשרד הכלכלה, הם עוזרים. יש את קרן שמש, אנחנו מכירים אותם, ארגון ללא מטרות רווח, שגם פועל לעידוד יזמים צעירים, מפעיל מגוון כלי סיוע, סובסדים. יש את מנהל סחר החוץ במשרד הכלכלה והתעשייה. גם פה הם עוזרים מאוד, הם יודעים להביא כל מיני פרטנרים מעניינים במדינות אחרות שחתמו איתם על כל מיני הסכמים. זה גם שווה לבדוק את את המשרד הזה, רוב הזמן זה גם חינמי, אז למה לא להשתמש בו? אני בכוונה לא מדבר על אירופה, אני מדבר על זה בסוף. יש את המדען הראשי שגם יודע להביא לכם כסף וגם יודע להביא לכם קשרים, למה כשאתם מקבלים את המדען הראשי, הוא גם, זה רפרנס, שהמדען הראשי שם לכם כסף, תאמינו לי, המון, המון דלתות נפתחות. יש גם את מכון הייצוא, מכון הייצוא זה ארגון גם ממשלתי וגם פרטי שמטרתו לתמוך בישראל יצואנים ישראלים, הם עושים המון דברים מאוד מעניינים ואני ממש מציע לכם גם אם אתם רוצים לצאת החוצה להקשיב למה שהם יכולים להציע לכם. שאלה, שאלה, לה...
כן. כאילו לי הארגונים האלה נשמעים כמו גופים ממשלתיים כאלה שאני צריך מלא תופס של 8 עמודים ולהתחיל לרדוף אחריהם. עכשיו אולי זה דעה קדומה, אני שואל דוגרי, אני יזם סאס והלקוחות שלי בפיליפינים, פקיסטן והודו ואני מציע שם שירות תוכנה, מי מאלה יהיה לי קל לדבר איתו וקל להשיג כסף ולא יוכלו לי את הראש 3 חודשים? אז לא, הם בסדר גמור, מה שטוב איתם זה שהם נמצאים בהמון תערוכות בינלאומיות ויש להם גם הסכמים עם כמעט כל המדינות, let's say friendly countries. מה שעושה זה שיש להם מאגר גדול של כל מיני נטוורקינג, וכשאתה בא הם מיד מפנים אותך ליועץ הנכון שיכול לעזור לך גם במדינות יעד שלך וגם לפי מה שאתה רוצה למכור, וזה לא כזה קשה, למה הם מלווים אותך, טוב יש איזה מנוי לשלם שם, אבל הוא פעוט, והם יודעים ממש לעשות את העבודה, אבל הם לא ממש מביאים לך כסף, הם יותר מביאים לך קשרים, אפילו לפעמים הם יכולים גם להכניס אותך למשלחת שלהם, ולמה הם עושים מלא תערוכות, וכשאתה בא תחת הכובע שלהם זה שווה, אתה מיד מקבל מין כזה, אתה יודע, קרדיביליטי מאוד גדולה, למה בכל זאת זה מדינת ישראל, אז שווה לדבר איתם, יש לך משהו ייחודי להציע. אוקיי. אז שמרתי לאחרונה את אירופה. אז תדעו לכם שישראל יש לה מזל גדול, אפילו שלא באיחוד האירופאי, היא עומדת בתנאי הסף בשביל לקבל את אותם אימונים שמקבלים האירופאים, שזה משהו נהדר, אנשים לא יודעים את זה. זה אומר שיש משרדים שיודעים לעשות את זה בכל העולם, בכל אירופה בייחוד, ולהביא לכם כסף חינם. היום אני עם חברה שביקשה 3 מיליון יורו. סליחה, אתה היית קטוע במשפטים האחרונים. איפה לא שמעת אותי יותר? על איזה חבר'ה דיברת האחרונים בדיוק ששווה על אירופה. אז אירופה שמרתי אותה לאחרון, למה בעצם אירופה יודעת להתנהג איתנו כאילו אנחנו אירופאים, אפילו אם אנחנו לא בתוך הייחוד האירופאי. זאת אומרת שאנחנו מקבלים את אותם עטבות ומענקים שיכולה לקבל חברת הייטק בגרמניה או בצרפת. כמובן יש תנאי סף, אבל אנחנו יכולים לקבל בדיוק אותו דבר. ויש חברות שמומחיות לזה. אני עכשיו נגיד עובד עם איזה חברת drone detection, ביקשה 3 מיליון יורו, וזה בגלל שזה משהו שהם צריכים, אני משער שאנחנו לא רחוק משער לקבל את זה. אז תדעו לכם שפה זה כסף חינם, זאת לא הלוואה, זה לא כלום, זה פשוט, הם בודקים שמה שאתם מבקשים נכון, שהם צריכים אותו, יש כמובן כל מיני תנאים, כמו נגיד לפתוח משרד באירופה, זה לא אומר שאתם צריכים לפסול את המשרד הישראלי, אתם צריכים משרד נוסף. ומפה אתם יכולים לבקש את כל הכספים. אני גם מטפל בזה, אחד. איך הם נקראים Horizon 20, Horizon 2021-2025. אתם יכולים למצוא את זה באינטרנט, בשום בעיה. אוקיי. אבל זה, לבד למלות את זה, זה מאוד מייגע, אתם צריכים אנשים שיעזרו לכם את זה. מאוד קשה, עדיף לקחת משרד שרגיל לייעץ, והוא יבנה לכם את כל זה כמו שצריך, ובכל אופן הוא יגיד לכם אפילו אם אתם גם צריכים לגשת או לא, למה לא את כולם מקבלים, אז הם כבר יודעים מה שהם יכולים לקבל. זהו, הנה יש לכם פה את ה-QR קוד שלי, אז קחו את הטלפונים שלכם, תעשו סקן, וככה יהיה לכם את כל הנתונים שלי. בבקשה. תודה רבה, זאב. על עוד דבר. ואם יש לכם שאלות, בשמחה ובאהבה. זאב, תודה רבה. ממש תודה. בשמחה. זהו. ערב טוב לכולם. ערב טוב.
זאב, שאלה. ישראל יכולה יותר להגביר את הסחר שלה בשווקים בעולם? כאילו מנסה, בודקת, מה... אז היום יש לנו... היום יש לנו את, את הסייבר שמתפתח מאוד ושעשה מספרים מאוד גדולים בשנתיים האחרונות, בייחוד בשנה האחרונה, אנחנו מכרנו המון, עשינו המון מחירות של חברות סייבר ואנחנו מתפתחים מאוד יפה, היינו מצמת סייבר, וכן, כן, הטכנולוגיה הישראלית מאוד, מאוד, מאוד מוצאת חן בעולם, וזה לא סתם שיש לנו בארץ כל כך המון חברות שבאות להשקיע פה ולחפש כל מיני יעלומים ללטש. כן. יפה. נשמע טוב. אוקיי, אז לילה טוב ולהתראות לכולם. לילה טוב. ביי ביי. לילה טוב. ביי. תודה, לילה טוב. זאב, עוד שאלה אחת. כן. אם אני רוצה להגיע, דבר שנייה על הודו, אם אני רוצה להגיע בהודו, שזה כאילו זה לא מדינה, זה יבשת, אבל למשרד הבריאות, או למשרד הבריאות של אחד הסטייטים, מי מהגופים האלה הכי יכול לעזור לי? לדעתי, מכון הייצוא ולשכת המסחר. אוקיי, מישהו, כן. ואז לפנות אליהם דרך האתר שלהם? כן, תקבע איתם פגישה, ותסביר להם מה הבקשה שלך, מה אתה צריך, והם יעזרו לך. הם פה בשביל זה, הם מאוד רוצים לעזור. אוקיי, בסדר, תודה. על עוד דבר. אני למשל נעזרתי בהם בעבר. כן? כן, ביקשתי, פשוט נעלם לשמה של אותה, אחת שדיברתי איתה, ביקשתי ממנה לנסות למצוא לי חברות שיכולות להתחבר לתחום שלי. מה התחום שלה? זה היה בתשלום כמובן. לא שזה בעיה, אבל זה היה בתשלום, אבל היא עשתה עבודה טובה. כן, מה התחום שלך? הקמתי פלטפורמה לחיבור בין שחקנים למועדוני כדורגל. יפה. כן, אבל כמובן שאחרי זה יש ערך, זה לא רק לחבר. אז יש פה בקהל מישהו שלדעתי יכול לעניין אותך, אורלי. פה אורלי? אורלי פה? אורלי? היא הלכה, חבל. אורלי עושה איזה חוברת לילדים, כן. שבעצם איזה מאויר מאוד יפה עם סיפור וזה, ובעצם הפרסונה, האיש הוא הילד עם הגופייה של הקבוצה וכו'. כן. לא שומע יותר. אתם פה? נתקע. אוקיי. אני רואה את עצמי פעמיים. אתם שומעים אותי? כן. אוקיי. שומעים, כן, שומעים. זאב, לגבי הקרן האירופאית הזו. כן. היא לחברות הייטק, או שהיא כל מיזם... לא, גם לואו-טק. שכוללת גם לואו-טק? כן. נגיד, יש לי חברת סוללות, ליטיום יון, שזה לואו-טק, זה לא הייטק, שהם עכשיו בודקים אותם בשביל להעמיד להם מפעל ברומניה. כן. אוקיי, ונגיד, אני פשוט מלווה כל מיני עסקים וכל מיני תחומים, בלי קשר למיזם שלי פה. נגיד, עולם התכשיטים הוא רלוונטי לדבר הזה? לייצא תכשיטים מישראל? איך, הם צריכים, צריך שיהיה פה R&D, צריך שיהיה פה איזה פיתוח. אם זה משהו מיוחד, כן. צריך שיהיה איזה משהו ש... זה טריגר שמפתח את המוצר שמראה, אפילו אם זה טכנולוגיה, אני אתן לך דוגמה, יש מישהו שהמציא איזה מין צינור שיודע להתחבר, איזה מין פה שיודע להתחבר לכל מיני צינורות,
שזה מאוד, זה פטנט מאוד מיוחד כזה, שזה לואו-טק, וזה מעניין אותם. אוקיי. כן. לא צריך להיות איזה מין משהו של R&D, אוקיי. כן, איזה פטנט כזה. אוקיי. מעולה, בסדר גמור, תודה. זה שאלה נוספת בנושא הורייזון. אתה הזכרת קודם שאתה ממליץ לעזר במשרד שמתמחה בהגשות בקשות לתחום הזה, אתה יכול להמליץ באמת על מישהו כאן? אני מייצג משרד אחד, קוראים לו GAC Group, והם עובדים עם הגדולים בצרפת, בדרך כלל שהם לוקחים תיק, בוא נגיד ש... יאללה, 90% זה בטוח שכן, אם לא, הם לא לוקחים אותו. הם ומתמחים בצרפת ספציפית או בכלל בשוק האירופאי? אז זהו, אז זה מה שצריך להבין. בעצם כשמבקשים סיוע מאירופה, יש שלושה שלבים. השלב הראשון הוא סיוע, זאת אומרת מענק אירופאי. אחרי זה יש עוד מענקים שהם מהמדינה איפה שאתה הולך לפתוח את המשרדים. אז אם אתה תפתח אותם בצרפת, אז יש לך עוד מענקים מהמדינה, מהמועצה, מהעיר, ועוד מכל מיני עמותות ששייכות בעצם למדינה, שגם מביאים לך כסף. אז הם יודעים גם להביא את זה. אבל אם אתה תגיד לי, לא, אני ברומניה משלם 0% מיסים, אז אני רוצה, אני הייטק, אני רוצה להיות ברומניה, אז הם ידעו להביא לך רק את החלק האירופאי. ונצטרך למצוא איזה משרד כמו GAC, יש כאלה, שיודע אולי להביא אחרים. למה רומניה גם יש לה כל מיני הסכמים מיוחדים עם אירופה, הם לא בזבזו את כל התקציב. לאו דווקא רומניה, אבל אני מדבר על מדינות נוספות, מעבר לצרפת, כמו גרמניה, אירופה. כן, יש גם, נכון, אם אתה נגיד בעולם המכוניות, האוטומוביל וכל זה, אז כן, אתה יכול גם לקבל שם. אני מדבר על משהו שקשור גם כן לתחום הייטק, לאו דווקא ל... מה, אוקיי, מה אתה עושה? כרגע אני עובד עם מישהו מלווה שהוא מיזם שמשלב software hardware. אוקיי, באיזה עולם? בעולם של המכוניות? למה גרמניה? משהו שקשור לתחום של... איך נגיד את זה, משהו שקשור לתחום של העולם, צורת אנרגטית יותר טובה, לעשות את העולם דברים יותר ארוכים. כן, אז זה אתה תקבל, כן, בגרמניה בלי שום בעיה. כן. וגם מאירופה הם מאוד אוהבים את הגרין אנרג'י וכו' לזה. היום זה קצת הטרנד שלהם. כן, אתה תוכל לקבל. אוקיי, 100%. תודה, זאב. לא יודע מה. זאב. כשאתה מוכר לשוק זר, עם מטבע זר, אתה משתמש באיזשהו מגנון הגנה פיננסי, hedge, משהו כזה, נגד currency fluctuations? יכול, זה משנה כמה... מה הסכום? נגיד, מה הסכום, אם אתה מדבר על מיליוני דולרים, צריך, אתה צודק. ויש היום מלא חברות שיודעות לעשות את זה יפה מאוד. לא עושה דרך הבנק? ישראלי? לא, אני לא מציע לך. Okay. עדיף לעשות את זה באירופה, זה פחות יקר ויותר טוב. אל תשכח שאם אתה הולך לעבוד באירופה, רוב הזמן אתה תפתח חברה באירופה. אז אתה גם תקבל את הבנקים האירופאים, ואז תאמין לי הם הרבה יותר מעניינים מהבנקים הישראלים בכל ההיבטים האלה. מגניב. תודה. עוד דבר. ערב טוב, זאב. ערב טוב. היה מאוד מעניין, כמו שהדעת. רציתי לשאול אותך שאלה בנוגע לקפריסין. איך מתייחסים היום להשקעות בקפריסין, ואם זה באמת, זה 100% שייך לאיחוד האירופי, או שזה, איך מסתכלים על זה גם באירופה, מי שפותח בקפריסין? ישראלים שפותחים בקפריסין. אז כן, כן, יש לי חבר שיש לו חברה עם יותר מ... אני חושב ש-180 מי שמה, והם עושים מחזור של יותר מ-100 מיליון דולר בחודש, בעולם המרקטינג, הדיגיטל מרקטינג, וכן, הם מוכרים כחלק מהאיחוד האירופאי. מה שמעניין שם זה שעם איזה מונטאז' שאפשר לעשות, משלמים רק 2.5% מיסים. כן, זה סוג של מקלט מס שם, כן. נכון, וזה עובר יפה מאוד. מה ש... בוא נגיד, האתגר בקפריסין
זה שהיו המון חברות פורקס שקצת, בוא נגיד, עשו שהיום הם קצת מקשים, אבל אם יש לנו מיזמים קשרים, יש לי גם שם את האפשרות להביא לכם את האנשים הנכונים שיודעים לפתוח לכם את הדלתות, חשבון בנק, חברות כבר מוכנות, נקיות וכו' וכו'. וגם לכוח אדם, כל מה שצריך. אני באמת רוצה לחזק את הדברים שאמרת בנוגע עם התחום שלי של עולם הניהול משא ומתן, נקודות שהעלית בנוגע לשינויים תרבותיים, כאילו אנחנו הרבה כבר יודעים את זה, אבל באמת השינויים התרבותיים הם כל כך חזקים, והרבה עסקים, הרבה עסקאות נופלות לפח רק מהנקודה הזאת, כי באמת לא הבינו את התרבות ולא קלטו אותה בסוף, כמה זה חשוב באמת להיות מאוד מאוד מוכנים בנקודה התרבותית, זה באמת נושא מאוד מהותי, מאוד. כן, ישראלים לא תמיד יודעים את זה, למה הם לא מכירים, אבל זה חשוב למצוא מישהו בשטח שיודע לעזור להם, לקחת להם קצת את היד בהתחלה, ולראות להם איך עושים את זה. כן. תודה. לי יש שאלה קצת כללית. לי יש מיזם שזה פלטפורמה אינטרנטית למכירת אוכל ביתי, אתה שומע אותי? כן. ואני חושב להתחיל פיילוט בארצות הברית במקום מאוד מסוים, איך לפני סבב השקעה גם להראות טיפה התכנות למספר שווקים למשקיעים, איך היית תוקף את העניין הזה אולי, כמה אחוז היית נותן על שוק משני לטובת פיילוט כזה? כן, זו שאלה טובה, למה פיילוט תמיד אנחנו צריכים לעשות אותו איפה שנוח לנו, ובוא נגיד שהכי נוח זה בבית, זה בישראל. כן. ישראל היא מדינה שגם, בוא נגיד שהפיילוטים שאנחנו מראים לעולם החופשי, בוא נקרא לו ככה, הוא מקובל, למה הקריטריונים שלנו והקריטריונים שלהם מאוד דומים. וזה הרבה יותר קל בארץ, ותדע לך שזה בערך 5 פעמים פחות יקר. זה בדוק. אז בכל מדינה, למה אתה חושב ש... כאילו אתה... לא, מדינות חופשיות, אני לא מדבר על הודו ועל פקיסטן, אבל... לא, אני מתכוון כאילו, כנראה שפה בישראל יעלה לי, סתם לדוגמה, 50% ממה שיעלה לי להביא לקוח מארצות הברית, באותו מיזם. לא, אתה מדבר על פיילוט, נכון? כן. בפיילוט, מה שחשוב זה לעשות אפס. בשביל להראות שזה עובד. את הכסף שלך אתה תעשה בחוץ. כשאתה עושה פיילוט, מה שאתה רוצה להראות בייחוד למשקיעים שלך, כשיש לך משהו שעובד, זה MVP שעובד, ושיש לך לקוחות משלמים, זה לא אומר שאתה צריך להיות רווחי, זה אומר שאתה צריך אפילו רק להראות שכל זה עובד. אחרי זה אתה לוקח את זה ואתה עושה העתק הדבק במדינות שאתה רוצה, ותאמין לי, זה יהיה לך הרבה פחות, יהיה לך יותר קל. אתה בארץ, נכון? כן. אני הייתי... אם אתה יכול כמובן לעשות את זה בארץ, אם אתה עושה את זה בארצות הברית, אין ברירה, אתה צריך ללכת. לא, לא, שוב, אני מדייק, המיזם שלי עובד בארץ, אני מתכוון לעשות פיילוט בארצות הברית לפני השקעה כדי להראות התכנות לעוד שוק. אתה רוצה לעשות פיילוט? אבל אם זה כבר עובד בארץ, למה אתה רוצה לעשות פיילוט? פיילוט, אני מתכוון לא בישראל, לראות איך זה עובד בשוק אחר לגמרי. אז אני יכול לענות לך עם סטטיסטיקות. אם זה עובד בארץ, זה יעבוד בחול. וואלה. כן, זה מוכר, זה בדוק. כמובן, יש לפעמים כמה דיוקים, קצת כיווני מנוע לעשות, אבל בדרך כלל זה בסדר, זה יעבוד בחול. אז אני לא יודע אם שווה לך לעשות באמת פיילוט. אולי תמצא לך פרטנר, שגם העולם שאתה מחפש, ותעשי את אותה עבודה, אתה יודע, ותלכו לגמרי על התחלה. לא צריך לעשות פיילוט. אתה יודע, לפעמים אנחנו לא מעיזים, אבל בסוף צריך ללכת. אוקיי, תודה. לא דבר. בכל אופן, כמובן, אתם כולכם מוזמנים להתקשר מתי שאתם רוצים. יש לכם את הנתונים שלי, זה חינם וכיף. אני חושב שלאורי יש שאלה. כן. נכון, אורי? או שסתם... אורי, יש לך שאלה? כן, יש לך יד למעלה. לא, זה זמן, אני צריך להוריד אותה, אני אוריד אותה. אוקיי. זה בטלפון שלך הופיע? רגע, אני אשים לך אותו שוב.
הנה, בבקשה. יש לכם את ה-QR code, אתם רואים? כן. אני מאוד רוצה לדבר איתך. שמחה. תודה. לא דבר. יכול להוריד, זה בסדר? תודה רבה, היה מאלף, זה מאוד מועיל. תודה אחרי זה, שלכם יום טוב. ביי ביי. תודה רבה לכם. תודה לך. תודה רבה, זה היה מעניין מאוד. בשמחה. ביי. טוב, אז נתי, אני חושב שסיימו השאלות. נכון? מה עושים? סוגרים? נתי, את שומעת אותי? נתי, אני לא שומעת נתי. אני אכתוב לה. נתי, מילואים. את שומעת? לא שומעים אותך. כן, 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 הייתי במיוט. אוקיי, אני חושב שזהו, נסתיימו. מה? נסתיימו השאלות, אני חושב. נאמן? וואו, זה היית מדויק. העברת מסור מדויק, נאמן. יש פה את שרה וטלי. טוב, יש לך מה להוסיף או שאתם... אני אמרתי לו שאני אשמח לדבר איתו, אבל זה לא יהיה בעיה. כדאי. אוקיי. בשמחה. טלי, תעדכני אותי, מירב חזרה אלייך? עוד לא. אני מחר אצור את הקשר. כן, זה ככה, זה ככה עובד איתה. בסדר גמור. שרה? כן, נתי. את בטוב? איך? את בטוב? אני בא? בטוב, בטוב, הכל טוב? הכל טוב, כן, חזרתי מקנדה עכשיו לפני שעתיים, אני נרדמת פה על המסך, אבל הייתי חייבת לשמוע את זה. איפה את? בקנדה? הייתי בקנדה, חזרנו היום. קצת לחזור, מדהים. 10 ימים, בסדר, מספיק לי שם, תאמיני לי. עם הקור שיש שם. אור פשב, שירה את השמחות. טוב, זאב, אתה שמת עליהם את הפרטים שלך? בכל מקרה, בהקלטה יהיו את הפרטים שלך, אז מצוין, אני יוצא את ההקלטה.